אליאב, נראה לי זה מתחיל. ליבה. די, אתה בטוח לגבי זה? מאה על מאה, תקשיב, את הולכת לפקוד פיפי, יהיו פה קרקרות. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, וברוכים הבאים להגרלה השבועית שלנו. כאן ממרכז ההגרלות הארצי, ובעוד כמה רגעים התווספו אלינו עוד כמה מיליונים חדשים. אז הנה במהירות אנחנו פונים אל הכדור הראשון. הכדור הראשון מספרו הוא 25. 25 הוא הכדור הראשון. על היפה. הכדור השני מגיע ממש בעקבותיו, 32. 32, יו, גם את זה יש. והנה ממש ממש בזריזות מגיע המספר השלישי, 7. המספר השלישי הוא 7, גבירותיי ורבותיי, יש לנו 25, 32 ו-7. והנה אנחנו מתקדמים אל הכדור הרביעי שמספרו הוא 31. 31 מספרו של הכדור הרביעי, גבירותיי ורבותיי, והנה עומד... בחיים לא היה לי רצף כזה. יש לי נמלול במוח, מייבש לי הפה. כל מה שאני צריך עכשיו זה את המספר הנוסף, 1. מה הסיכוי שהמספר הנוסף יהיה 1? והנה הוא מגיע אחת. אחת הוא המספר החזק שלנו. לא נכון! אני זכיתי! כן! אליאב שושני סוף סוף זכה במשהו בחיים שלו! שכל העולם ישמע! אף פעם לא נמדח! אני לא מאמין! אליאב, מה אתה עושה? אני מגשים חלומות. אני מזמין עכשיו טיסה לווגאס. דודי, אתה לוקח אותי לשדה? אליאב, מה זאת אומרת, דודי, אתה יכול להקפיץ לי לשדה? אתה טס לבד לווגאס? לא חשבת לקחת איתך חברים? אתה יודע מה, אתה צודק. הנה אני משנה את זה עכשיו. שלושה כרטיסים ל... קרקוב. מה קרקוב? אמרת וגאס. מה זה משנה? קרקוב, וגאס, בשניהם יש קזינו. גם במרתף בשונצינו יש קזינו. אולי תיקח אותנו לשם. רגע, אתה מתקמצן עלינו? מה מתקמצן? אני מזמין אותך לטיסה על חשבוני לקרקוב. עיר שוקקת. דודי, אולי פשוט תגיד לו את האמת. איזה אמת? שאתה לא חבר, אתה זבל עופות. אני לוקח אותך על חשבוני, טיסה, לקרקוב, עיר האורות, בעין, ואתה מתלונן, תגיד תודה. תודה? תודה באמת שחשפת את הפרצוף האמיתי שלך. תודה שאתה חשפת את הפרצוף האמיתי שלך, שעכשיו אני יודע שכל מה שמעניין אותך זה הכסף שלי. בונה, הכרתי אותך, לא עליך כלום, היית מנודה כלכלית. אני עשית אותך לעבוד איתי בשמירה. נתת לך לישון אצלי בבוידם. תמשיך ככה ולא יהיה קרקוב. מי צריך את הקרקוב שלך? אני אגיד לך מה אתה, אתה קנאי, אני אסע לווגאס בלעדיך, אתה לא תראה שקל, שקל אחד אתה לא תראה, אני אקנה גם אוטו. איזה אוטו שאני רוצה? פיאט אני אקנה, גם לך אני אקנה. את רוצה ספה שזלונג? אני אקנה לך ספה שזלונג. אתה יודע מה? אני הולך לקנות טלוויזיה 4,000 אינץ' על כל הקיר הזה. אתה רוצה את הטלוויזיה הישנה? באמת אני אשמח לקבל. פרגן לך, למה לא? הנה כך, אני אארוז לך אותה. דודי, תעצור את זה. מה עוד אתה רוצה? את המחשב, הייתי שמח לקבל אותו. בכיף, אני אקנה עוד 400 מחשב. מה, אתה חושב שאכפת לי מהמחשב? קטן עליי המחשב הזה. אליאב, תגיד, מה עם השואב אבק? אני אשמח לשואב אבק. אנחנו חברים, איזה שואב. את זה אתה רוצה? הנה, הוא שלך. קיבלת אותו עם כל האחר. אליאב, והמיקרו, המיקרו. מיקרו, למה לא? שלך המיקרו, הנה. שיהיה לך מסודר, הנה אני אשים לך את זה, חבילה אחת, קלידים, למה לא? לא, לא את הקלידים. דווקא בא לי קלידים. הנה הקלידים. מאוד, הנה, בבקשה, רוצה כוס? שיהיה לך לשתות, להוויה. מה יש לך להגיד על זה? לא זכית. לא זכית, זו הייתה מתיחה, הקלטתי את ההגרלה משבוע שעבר. רציתי לעשות לך הרגשה טובה. אבל גיליתי מי אתה. מזל טוב, לך כבינימט. סליחה, אליאב. לא נורא. עכשיו יש יותר ספייס בדירה. נו מה, לא בכיתם פיפי? אז תעשו סאסקרייב, שבת שלום, תודה רבה.